זה מכונית. מה זה? זה מכוניות שמתפוצצות. ביטוף המקום האחדות. זה כמו פופקורן, זה נשמע אלוהים. אבל נראה לי קרוב לך. נראה לי מוטי. אמרתי קובי. יואו, אנשים בבעלה שם. תראה, גם ליד הים יש שם, נפל כנראה בשטח פתוח. זה מזמן, זה עוד לא חיבור. גם פה, 2, תנו. פה, אחרי הגילות. איפה? לא, זה לא זה. לא, זה לא אמיתי. והם ממשיכים לראות.